בקיצור, הנושא שלנו הוא פרשת השבוע, אם ירצה השם, אבל בהתחלה דבר חשוב בעיני קשור קצת. יש מחלוקת בגמרא בין רבי מאיר לרבי יהודה. בקידוש דף ל"ו, מה מחלוקת? האם עם ישראל נקראים בנים תמיד או לא? לפי רבי מאיר, תמיד נקראים בנים, בנים אתם לשם לא יחם, בנים בכל זה, תמיד. מה זה בנים? אפילו כשחוטאים, גם נקראים בנים. פושעים, אבל בנים. פושעים. אבל רבי יהודה אומר לא ככה. רבי יהודה אומר, בזמן שחוטאים, לא קורא לנו בנים, אלא משהו אחר. כזו המחלוקת שלהם. בדבר הזה אני רציתי כאן לומר דבר, כדאי תמסור את זה עליו. המלבים אומר שמצא שההלכה כמו רבי מאיר, שאנחנו נקראים תמיד בנים. אני טוען לא ככה, לא כמו המלבים, למעשה המחלוקת שלהם לא הם נקראים בנים ולא בנים. יש כמה פסוקים רשומים אצלי. בנים אתם לשם אלוהיכם, בני בכורי ישראל, ובאמת מי בניו של הקדוש ברוך הוא? אנחנו עם ישראל. אנחנו העם היחידי בניו. אז איך אפשר שרבי יהודה יאמר שאנחנו לא בנים? הוא המלבים החזיק כך, שרבי יהודה סובר אנחנו לא בנים, אבל כן בנים. אז אני אגיד לכם מה שאני, אני יודע ככה. בתור משל, לא משל, משל אמיתי. אדם אחד, אני רואה אותו לקח מקל או רצועה, מכה את הבן שלו, את הבן שלו. ובתוך המכות פלט מפיו, אתה לא בן שלי. מה אני עשית? כל זה משל. ניגשתי, אמרתי לו, רוצה לשאול אותך השאלה. האם זה לא הבן שלך? הוא ממזר? לא בני, אז למה אתה אומר לך? מה אני אעשה? מכעיס אותי. כלומר, לא, הוא אומר באמת שהוא לא בנו, הוא בנו, ודאי בנו. אלא למה הוא אומר לא בנו? הכעס. זו המחלוקת ברבי מאיר. לפי רבי מאיר, אין דבר כזה שיש איזה אפילו רגע או זמן שאנחנו לא בנים. תמיד בנים, בנים, בנים. רבי יהודה אומר, בשעה שכועס, הוא קורא לו בנים, אבל באמת, אם בשעת כעסו של הקדוש ברוך הוא נשאל אותו, אנחנו בנים או לא? ודאי אתם בנים. לדעתי, זה הם יצרו את זה על ה... יש פסוקים, כאשר יסר איש את בנו, השם אלוהיך מסר יקר, חמאס על כל הצרות שבהם. כתוב, היה השם והנעץ מכעס בניו ובנותיו. בני בכל ישראל, בקיצור, מי שקורא את התורה הטוב, מוצא שאנחנו תמיד נקראים בנים, בנים, בנים עד הסוף, לעולמים. שאר האומות, אין הכי נמי, שאר האומות לא בנים, אבל בריאותה. מכאן אני בא, אם ירצה השם, עוד כמה זמן מגיע ראש השנה, כיפור. עוד כמה זמן? ראש השנה, כיפור, ימי הסליחות, חודש אלול. מה אנחנו עושים בחודש אלול בזה? אומרים, אבינו מלכנו, חוננו ועננו. כל הזמן אבינו מלכנו. אז אני מפרש את זה לפי הדרך הזאת. אבינו באמת אבינו. מלכנו פירושו, אתה קורא לנו עבדים. אבל באמת אתה אבינו, כך צריך לכוון באבינו מלכנו. עכשיו רציתי אבקש מכם, אני קצת על פרשת השבוע, יש לי כמה דברים, מה שבידי, אני בשביל זה באתי, אבל גם מה שאמרת כך, דברים חשוב לדעתי. כתוב כאן בפרשת ויגש, כל זה יודע ויגש אני. כתוב, ויתן את קולו, בבכי, כמדומני, בבכי. מי ייתן את קולו בבכי? יוסף. ויתן את קולו בבכי. וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. עכשיו לפני כן, יוסף הצדיק, מה אמר לאנשיו, שאנשי המצרים?
שיצאו כל איש מהארץ. ולבקש את כאן חומש אני אקרא לכם. שיצאו כל איש מהארץ. תוריד את הלשון. אני מקצר. ולא יכול יוסף להתאפק. מבין? לא יכול לשמור. לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי. מי זה הוא כל איש? מי זה האנשים האלה? לא אחים המצרים, ולא עמד איש איתו, והתוודע יוסף אל אחיו, ויתן את קולו בבכי. בקיצור, מתי יוסף הצדיק עליו השלום, השכם ישראל, ויש גדולים כאלה, מתי יוסף נתן את קולו בבכי? אחרי שהוציא את כל המצרים. כל זמן שהמצרים נמצאים שם, לא. כתוב כאן, לא, ויתן את קולו בבכי וישמעו מצרים. מה זה ישמעו מצרים? התפרסם הדבר הזה. מכאן אני בא לפני הרבה שנים, לא כאן בישיבה הזאת, אני ידעתי שוב ישיבה אחרת. קיצור שם בישיבה, אחד בא להספיד, לא יודע, קרובו, אחיו, לא על קמינר. בא להספיד, עלה לטבע, יודע מה זה הטבע? קוראים לזה טבע. כן, זהו בקיצור. עלה לטבע, טוב, אפשר לברך, לא? טוב, שר כוחך. עלה לטבע והתחיל להספיץ. בתוך ההספיד התפרץ בחיות, חיות, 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 כהנה וכהנה. אני שמעתי בצד. עכשיו ככה, מה שהוא עשה, הרב הזה, לא יודע אם הוא רב או לא רב, מה שהוא עשה שלו כדין. מה הוא רוצה עכשיו? הוא רוצה להביע את רגשותיו על מה? על הקרוב שלו, משהו כזה. אין דבר כזה. כאשר באים לדרוש בציבור, לדבר פני הציבור, האדם לא יפה, לא דרך ארץ, להביע את רגשותיו בני כולם. מותר לי לבכות קצת. מכאן אני בא, יסוד גדול בדבר הזה. מה נאמר אצל אברהם אבינו כאשר בא להספיד את שרה ממנו? מה נאמר שם? לבכותה. למה הקו שם הקטנה? אני דורש, צליחו לי שאני מפורש כדבר אחר. אחד שאל אותי השבוע. אתם יודעים שאצל האשכנזים יש דבר חשוב, יש כמה דברים, אבל חשוב, מה הם עושים? מי שיש לו תינוק, גדל שערותיו, כן? כן. עד איזה זמן... גיל שלוש. עד גיל שלוש. ואז אני מביאים לי כל פעם, מביאים ילדים כאלה. שלוש. חלקה. מה? חלקה. תקרא לזה חלקה, אני מסכים. מה זה הדבר הזה? למה עושים את זה? ואני בדעה שגם ספרדים, מי שיש לו ילד, ימתין עד אשר ימלאו לו שלוש שנים, אז יעשה את זה. כתוב, לבכותה. לבכותה. לא כתוב דבר לפה. מה הקשר? לבכותה, כתוב שמה... איזה פרשה זה היה? כי תצא, תביא את זה. לא, לא. אברהם אבינו. לא, לא. יש פסוק שמה כתוב ג' קטנה ולמד גדולה, מזה למדו, האשכנזים לומדים ל"ג בעומר, ל"ג בעומר, והתגלח. איפה כתוב והתגלח?
זה יתגלח. זה יתגלח ויחפש סמלותיו. כן, זה יתגלח. למה שם האות ג' קטנה ולמד גדולה? אני אמרתי ג' בא לרמז והתגלח. שומע אדם לך. ג' שלוש שנים והתגלח. וגם, אולי זה לא נעים לשמוע, אתם לא תרצו את זה, לא כולם, הוא יסכים. מתי הספרדים מתגלחים בימי ספירת העומר? באיזה זמן? ולמד דלת. ואשכנזים? למד גימל. והתגלח כתוב למד גימל. טוב, לענייננו, עכשיו לענייננו, אבל גיש מכם, אתם, אני מקווה שאתם רוצים לדרוש בציבור, כשבא לדרוש בציבור, אין דבר כזה שהרב או הדרשן יביע את רגשותיו לפני כל הציבור. אין דבר כזה. זה לא מתאים. זה לא... אומנם יכול לבכות קצת. אם תרצו לדעת, אני מה ששמעתי, כמה דרשנים היו נזהרים מהבעד רגשותם בציבור. זה לא מתאים. איזה רגש של... של רגש אישי. לשבת כמו אותם אמרתי לכם. אותו דרשן, הוא התחיל להתפרץ בבחיות, צחקות, דורש. בשעת הדרשה, בוכה, בוכה. מה זה הדברים האלה? אין דבר כזה. יכול לבכות קצת, אבל להביע את גשותיו לא שייך. רב קצין אמר לדגיד שהלימוד הזה זה יהיה השכרה לכמה אנשים. טוב, אמרנו את זה כן עוד פעם. אין מי שמעת? אין. אליהו בן פרידה. אבל באנגלית. גם כן לא. אבל איפה הוא אחותו? אני אסתר בת... מה? אלוהים? לא נשמע שרבי אליהו בן פרידה שמולה. ויעקב בן פלומה. פלומה ופנחס. בי ששון דוד בן יעקב. בקיצור, לא הביא כאן את האישה. הרי הוא רצה עבור האישה. תלפן אליי, אמר שרוצה, כבודו ידע, אחותו. האחות של הרב שלמה, מה שמע? כתוב שם בשתר בת צילה. השני. אחותו של הרב קצין. יש שם הלוח הזכרות. לואיזה. כל מה שאני אומר עד עכשיו, הוא ביססתי את זה. נזהה בת אסתר. רוח השם תנחנה גם על ידי. יהי רצון שכל דברי תורה שנאמרים כאן יהיו לעילוי נשמתה. זה העיקר מה שנוגע לקרוב שלו. עכשיו מאיפה גלגלתי את כל הדברים האלה? כאן בפרשתנו. כתוב, ויתן את קולו בבכי וישמעו במצרים. מתי ויתן את קולו בבכי יוסף הצדיק? הוא היה בפתי, שהציעו כל המצרים. תוציאו את כל אלה מעליי. אחר כך הביע את הקשותיו. אתה רזי ללמוד את זה, לעניינינו. הנה הלשון, הלשון כאן. ויקרא, הוציאו כל איש מעליי מהמצרים, ולא עמד איש בזה, ויתן את כל, לא בבכי. כלומר, מתי ויתן את כל בבכי? אחר שהוציאו את כולם. לא טוב. שהוא מתפרץ בבחיות, רגשות, כאשר המצרים רואים את זה. למה הרב? למה? והם פשוטים, רגשות להביע אותם בפני קרובים, זה מביא. אבל לא מדהים עכשיו. אני חושב שזה דרך ארץ, לא מתאים. אמרתי, אותו דרשן, בא להספיד איזה קרוב. בפני כולם בוכה ובכי. מה שייך? אנחנו לא חייבים בדברים האלה. אברהם אבינו עליו השלום, ויבוא ישראל לבכותה. מה לבכותה? כף קטנה. בפני ה... מי זה היו ש... מי הם היו? קנה מהם את הקרות? לבכותה. מעט, כאשר גמר לבכות מעט, נכנס.
איפה שהיא נמצאת, ובכה, בכה כמה שרוצה. אני מקווה הלכה למעשה הדברים האלה. עכשיו לענייננו... הוא רוצה להתוודע עם אחיו כדי לא לבייש אותם גם. לא, אבל אני אומר, צריך להגיד מה שתרצה, אני כאן למדתי מכאן, זה דבר ברור, שאסור לרב, לדרשן, להביע את רגשותיו בפני כולם. אולי צריך לדרוש שצריך לבאר את זה עוד יותר. מה יהיה, מישהו מכאן נסע לארצות הברית חודש, חודשיים, וחזר. כשהוא חזר, מצא כאן את אשתו נמצאת כאן. איך הוא, מה הוא? לא פעם ראשונה אחרי חודשיים רואה אותה. חודשיים לא רואה, מה הוא צריך לעשות? הוא לא יכול להביע את רגשותיו לפני כולנו. הוא יגיד לה, תסלחי לי בנך לשמה. אז אשתי היקרה ומה זה. טוב. כתוב, מה שנוגע עכשיו, אני עונה מה שרציתי כאן בפרשה הזו, פרשת ויגש. כתוב, ואתה אל תעצבו ואל יחר בעיניכם. יודעת ההבדל בין זה? אל תעצבו ואל יחר בעיניכם. מה זה אל יחר בעיניכם? לא לכעוס. אל תעצבו ליפול בדיכאון. אל תעצבו ואל יחר בעיניכם. כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. אני אומר ככה, בקש מכם, זה הפשט. דבר אמיתי. כשאדם נכשל בחץ, כולנו נכשלים בחץ, יש. מה קורה לו כשאדם נכשל בחץ? תגידו אתם. הוא עצוב. עצבות. עצבות, מה עוד? חרטה, הוא מחרט. בסדר, זה חלק מהעצבות, מה עוד? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אמן. לכאורה, היינו אומרים שמרגיש רחוק ומאוס. הוא כועס על עצמו. אם תרצה מה שאני רוצה, הוא מרגיש כבודו נפגע. כשאדם חוטא, מרגיש את עצמו, נפל. כי באמת, עוונות משפילות את האדם. אם אדם ירא שמיים, להפך זה כבוד גדול. עכשיו אני אומר, זה הפרשה, הפרשה שלנו כתוב. ואתה, אל תעצבו. אל תהיו עצובים ואל יחר בעיניכם כי מכרתם אותי אמנה. העצבות דכדוך, דכדוך, נפילה. אמר להם אל תעצבו. מה עם כבודו שנפגע? מה זה כבודו שנפגע? הרי האדם נברא בצלם אלוהים. מה זה צלם אלוהים? ושמו תורה ומצוות. מי שהוא חוטא נפל. רגש נחיתות. סליחו לי שאם אני כאן מכניס את הדבר הזה, אתם יודעים, קראתם ודאי על ענווה. קראתם ענווה. יש בעיה בענווה, בעיה קשה. להיזהר בדבר הזה. ענווה זה יסוד גדול. אבל להיזהר, מה אני רוצה לומר? להבדיל בין רגש נחיתות. רגש נחיתות. לענווה. השם עצרנו. ענווה, כן. אבל רגש נחיתות, לא, אתם יודעים מה שקורה עם רגש נחיתות? אני קראתי הרבה. יש אחד מלומד גדול, יש דתי, מלומד גדול בחינם, מארצות הברית, ראיתי דרשה שלו, הוא אומר הרבה מחלות, שומע כבוד מעלתו. הרבה מחלות, מקורם רגש נחיתות. מה זה רגש נחיתות? למשל, אני אומר עליכם אתם, אתם בעל בית כנסת. גם כבודו, כבודו, בעל בית כנסת. אין אף אחד בבית כנסת שיכול להגיד דברי תורה. יש כאן, לא יודע, את השמות כאן, ראובן, שמואל, ויוסף, זבולון, בנימין. אף אחד. למה אתה לא קם להגיד דברי תורה? מישהו יענה לי, למה? כי אולי לא מרגיש ראוי. לא ראוי, הוא עד כדי כך. לא מרגיש, הוא לא יכול לקרוא ספר מסילת ישרים איתה. הוא יפתוח ספר מסילת ישרים איתה. איפה איתה? חסר ספרים.
חומש, יכול לקרוא להם חומש. אני הדברים האלה אני אומר לכולכם, לא נראה אם אני אספר את זה עוד פעם. ביקשו אותי, לפני הרבה מאוד שנים, ביקשו אותי לבוא לזה אזכרה, הספט. אני לא מכיר לא ככה ולא ככה. היו באו כמה רבנים עם בני הישיבה והוא לאותו מקום של אזכרה. רבנים ישבו למעלה כמו נהוג. הציבור ישב, אני ישבתי עם הציבור. כמו רבנים דרשו זה ככה וזה ככה וזה ככה. אני שמתי לב שהציבור רדום. לא מתעניין. לא מבין מה שאני מדבר. אבל לא נכון. דרשו. אמרתי לעצמי, זה לא צד אחד, מה? לא טוב שאני אקום להגיד, כי אני לא יושב שם עם הרבנים. אבל מצד שני, מה עם הציבור הגדול הזה? סתם ככה. אמרתי לעצמי, מה שיהיה. יבזו אותי, שיבזו. לא מעניין אותי. הרב, אף אחד לא רצה להגיד משהו? לא, אמרו, אבל לא מעניין. ישבתי עם הציבור, הם... יוזמה, זה רק את יוזמה. בקיצור, ניגשתי לרבנים שם, אמרתי להם, תסלחו לי, האם אתם מרשים לי להגיד קצת דברי תורה? יצא לי איזה רב שהוא אמר, כן. אני לא באתי להתגעות לפניכם. כאשר דרשתי שם, כל הציבור התעורר. אז אחר כך הרבנים אומרים, בוא תעלה לכאן מעלה. אני לא רוצה לדבר. אבל בכל אופן, ראיתי, שואלתי. מכאן אני בא, כאן הישיבה מיועדת, רבי רחמים, למה מיועדת הישיבה הזאת הוקמה? לשלוח רבנים. רבנים לחוץ לארץ. ומה שיצא מטעם הישיבה, הנה, אני הייתי אצל כבודו, פעמיים. הרבנים שיצאו מכאן, מארץ, עשו. מי זה רבנים האלה? לא משהו גדול אותו, אבל עושים. בישיבה בפוניבז, בבני ברק, אני הייתי שם בקולג, קצת זמן. בקיצור, הרב כהנמן, מי זה ידע לכם? הרב יסוד כהנמן. לא יודעים? הרב מפוניבז. בעל הישיבה, הוא שהקים את הישיבה, בלי הרע. הוא שהקים את הישיבה. קבע שהאברכים יהיו שם 5 שנים, ואחר כך יצאו. עכשיו, כאשר גומרים, מה הם עושים האברכים האלה, אם אתם יודעים? מלמדים. מה? מלמדים. לא ידוע לי. ממשיכים ללמוד וכהנה וכהנה. לא ראינו שהחזור אנשים בתשובה. בתקופה של הרב יצאו אדמו"רים, רבנים. ועכשיו אין אדמו"רים? לא, אני אומר באותו תקופה, מה עשו? 5 שנים ואז יצאו לציבור. בקיצור, לא. אז הרב אומר, המשיכו ללמוד, לא יצאו לציבור. אני יכול לומר לכם, הישיבה, אני מכיר כמה ישיבות, היחידה שעשו למען עם ישראל כאן, הישיבה הזאת. תסכימו, תודו. אני אומר לכם, אני יש לי קשר ברבנים חוץ לארץ. תלפינים כל פעם כך וכך וכך. אשריכם ישראל, ממש פועלים. אחד טלפן אליי, מתל אביב, אמר לי, האם ייסע לחוץ לארץ? יצאו לו משרה. הרבה רחמי, מה קורה? יצאו לו משרה. שבבית כנסת נמצאים שם חלק דתיים ונשים, אנשים ונשים. והם, מה שהבנתי ממנו, רפורמים. אתם יודעים מה זה רפורמים? כן. אז הוא שואל, על מה עושים? אמרתי, שמע, אדון נכבד, אתה תיסע לשם. בפעמים הראשונות, אל תגיד להם, שאני רוצה הפרדה, אנשים לבד, לא, בפעם שתן להם שימשיכו כך. לאט לאט. אחר כך תגידו להם, בבקשה, נשים, כנס שם קצת. לאט לאט. בקיצור, מה שאמרתי לו,
קיים, אחרי שנה מטלפין אליי, הוא אומר לי, תודה רבה, צריך למצוות. הוא אומר לי ככה, לא רק שאנשים, במקום של עזרת נשים, אנשים כאן, לא רק זאת, יש מתקיים שיעור קבוע בתורה, ובאים לשמוע, מתקדמים, מתקדמים. הם בסך הכל מה קרה כאן. וזה הישיבה כאן, מיועדת לדברים האלה שכל אברך יעשה. מתי יעשה? לבין עברית. מתי יעשה? או שיוצא לשליחות או בשבתות. לא, השאלה שלי, האם בארץ או בחוץ לארץ? לא משנה, הרב, עדיף בחוץ לארץ, אבל... למה? להביא את הארץ. חריאנה עדי גרתה לבי פרקה, תקיים את זה. אם צריכים בחוץ לארץ, אם צריכים בחוץ לארץ, אם חסר רבנים בחוץ לארץ. כן צריך ללכת. אני בעד זה שאסור לצאת מארץ ישראל בחוץ לארץ, אבל דבר זה מותר, מותר, מותר ומותר, רק מותר מצווה. העובדה, עשתה שאלה. אני הייתי במקסיקו, כמה פעמים, כל מיני מקומות, הייתי במקסיקו. מה זה מקסיקו כה? זה לא מקסיקו המרכז, מקום אחר. מי היה רב שמה? הרב מכאן. לא רב קמינה. בקיצור, שמע במקסיקו, ביקש אותי לבוא לדרוש. איפה לדרוש? מה אמרת? לא, דבר שיפתיע אתכם. בפני גויים. אני מסביר, מי זה הגויים האלה? קבוצה של גויים. בני נוח, זה עולה קיים שבעה מצוונות, זה לא קשה לדבר זמן זה. אני נכנסתי, כמו לכבודי, ואיזה כבוד עשו כהנה וכהנה. כמובן דרשתי, באיזה שפה דרשתי? במקסיקנית, בספרדית. לא, בעברית. אני יודע רק שפה אחת, לשון הכל, זה הכל. מישהו תרגם את זה, הרב? לא, זהו. הרב הזה, הוא יודע ספרדית. אני אמרתי מה שאמרתי, והוא תרגם, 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 הייתם צריכים לראות איזה... קפיים כהנה וכהנה וכהנה. אבל קרא לי תקלה, תגידו מה שתגידו. מי המחזיק כאן את כל הציבור הזה? הם גויים, מי מחזיק אותם? דוקטור. מה דוקטור? יפה אמרת. אני זוכר. הוא גוי. אבל הוא רופא, מכובד, הוא מחזיק אותה. ניגש אליי ואומר לי שהוא רוצה להתגייר. אתה יודע מה זה להתגייר? מה הם עושים? שבעה מתפלל לנוע. הוא רוצה להתגייר, מה אתם אומרים? לדחות אותו. לא, לא, כאילו לשאול אותו, מדוע? לשאול אותו מדוע? הוא יודע, הוא יודע. מה שצריך הוא יודע. אבל הוא רוצה להתגייר. הרב יגיד לו שאם הוא יתגייר, אז מה עם כל הגויים האלה? יפה. אף אחד לא יחזיק אותם. אני רואה שאתה תקיח. אמרת לו, מי יחזיק את כל אלה? אומר לי, אני לא אעזוב אותם. כשיתגייר, אני ממשיך איתם. אמרתי, אם ככה אפשר. הסכמתי, גיירתי אותו, ומה קרה איתו עם האדם הזה? עזב אותו? ברח. לא רק שהוא התגייר. מי השלים לנו את המניין של תפילה, מנחה, מעריב? הוא! ומי שמע את השיעור שנתתי שם? הוא! זה הכל מה עשיתי. הדברים האלה... הוא דיבר עברית, הרב? יפה אמרת, הוא הבין אותי, נדמה לי, עכשיו, נדמה לי, אני דיברתי בלשון קודם ודאי, בעברית. היה זה שהיה מכאן, אני שכחתי את שמו, נורא, הוא היה מתרגם בספרדית. כל מקום, הוא הבין אותי, זה אני יודע, הבין אותי כשנתתי את השיעור, והוא שהחזיק את השיעור. כהנה וכהנה. עכשיו אגיד לכם, יש כאן כאלה, הרב שלמה ביקש, אמר לי כמה פעמים,
הרבה רחמים. אני מדבר כאן שני דברים. דבר אחד, כאן, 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 לא חוץ לארץ, כאן. כאשר אתה, אתה, אתה ואתה ואתה, בא לבית כנסת. עליך גם כן, אני אומר, בא לבית כנסת. ושמע ציבור, התפללו מנחה. עכשיו מה? ערבית? מתי מתפלל ערבית? עוד רבע שעה. עוד רבע שעה, 20 דקות. הזמן. בקיצור, עכשיו בין הזמן הזה, מה הם עושים הציבור? לומדים ביניהם, פטפטים. אתה, אני אומר עליך, אתה יכול לקחת ספר, או חומש, או מסילת ישרים, או שערי תשובה, או גמרא, עין יעקב, תגיד בפניהם, כמה אתה מועיל בדבר הזה? וזה כל אחד יכול, לא רק יכול, לדעתי, אתם חייבים לעשות את זה. מי שלומד בישיבה, איפה שאתה נמצא, תיתן. לא רק לעצמך. האמת היא שבחוץ לארץ הרבה זקוקים יותר מאשר כאן בארץ. יש כאן אחד אברך שלו כבר, הוא בבית שמש. הוא סיפר לי, הוא היה גר להגיד איזה מדינה בספרד, הוא רצה להתגייר. בקיצור, חיפש איזה רב שיגייר אותו, לא מצא. איפה שהוא היה גר, אף אחד. בקיצור, אני התעסקתי, הוא ואחיו התגיירו, עכשיו ברוך השם, מרביצים תורה ובית שמש, מקום כאלה וכאלה. בקיצור, המטרה של כאן היא את הדבר הזה, אם אתם מסכימים. אני, אבל מה שאמרתי לך, קריין עדי גרת, לוי פרמלכה, מה זה, מה פירוש הדבר הזה? קריינה דיגרתה להווה פרוונקה. אף אחד לא יודע מה זה. מלמד בשחר. מה קורה כאן? בעל האיגרת הוא יהיה השליח. מי שקורא את האיגרת הוא יהיה השליח. פרוונקה, מה זה פרוונקה? שליח. תוכלו להגיד עליי, אני קיימתי. קיימתי כהנה וכהנה. אני ממשיך. אני נותן שיעורים. קומות, בלי לקבל שום תשלום. אבל נושא נותן שעורים, הרבה רחמים. בקיצור, אני אומר בתור תוכחה על כל אחד מאיתנו כאן, ואשריכם, את כל עצמו, יש בלוס אנג'לס, בארצות הברית, הרבה כהנה וכהנה. אולי דבר, זה אני מוכרח לספר. כאן כולם יודעים, בלי להגיד את שמו, אולי, יכול להיות, לא, זה לא לשון הרע. בן ססון. הכרת אותו, בן שלמה. בקיצור, הוא היה בדרום אפריקה, אם אתם רוצים לדעת. בדרום אפריקה הוא היה רב שם. בן שלוש. יפה, שר כוחך, שר כוח, צריך להביא אותו, בן שלוש. קיצור, כמה פעמים טלפן אליי, שמע בדרום אפריקה, יש בעיות כאלה וכאלה וכאלה. בסוף רצה לעזוב את המשרה. הוא היה שם שנים. אמרתי לו, אבל מי במקומך? הוא אומר, הוא השתדל להביא משהו. בקיצור, עזב שם, בא לארץ. היה בבאר שבע עם אשתו, ואני לא ויתרתי. כל הזמן איתו, מתי? אדון נכבד. אתה חייב לתת לעולם, לא לעצמך, כך וכך וכך. סוף דבר כל נשמע, לפני זמן מה, אולי חודש, חודשיים או שנתיים, הרבה זמן, הוא טלפן אליי שהוא ואשתו באו לשדה התעופה, נוסעים לארצות הברית, ואחר כך טלפן שבארצות הברית מצא קהילה להרביץ תורה כאלה וכאלה. אני רק רוצה לומר לכם כאן, אני עצמי, תגידו מה, אני עשיתי. עשיתי ועושה. אני בתור עצה טובה, כשאני בא לקהילה, מה אני בודק? אני בודק את השחיטה. לכן... בודק את השחיטה? כדאי שאדם ילך כשהוא יודע שחיטה.
כמה פעמים קרה שבדקתי שחיטה, הרב אורבך, כהנה וכהנה בדקתי, שחיטה. מה עם מקוואות? מקווה, לבדוק האם המקווה כהלכה, כהנה וכהנה. לגבי בית כנסת עצמה, הייתי לא רואה, ביוון, סלוניקי, נדמה לי סלוניקי, מקום אחר, הייתי שם, גם שם, יש שם הרב משלנו. שאלתי, מה אתם עושים בזמן זה וזה? סיפרתי שיפעלו. אני מוצא את זה בתור עצה טובה לכולם כאן, אני להתחיל קודם כל בארץ, אם ארצה השם, כשתיסעו לחוץ לארץ, אני אגיד לכם, אם אני הייתי בגיל צעיר, הייתי רוצה לחוץ לארץ. תלוי. אבל עכשיו אני כבר לא. יש אנשים שנוסעים לחוץ לארץ לכמה שנים, ואחר כך נותנים יותר עוד כסף, ולא רוצים לחזור לארץ. יפה אמרת. זה לא כך. אני לא התכוונתי את זה. אני רוצה לומר לכם, אני הייתי רב בארגנטינה, בונוס איירס, לא הרבה זמן. קהילה קוראים לה שובה ישראל. שובה ישראל. המנהיג של הקהילה הוא אשכנזי. מלומד באוניברסיטה. אדם טוב. מלומד גדול. הוא המנהיג. אבל כל הקהילה מה היא? ספרדים או אשכנזים? ספרדים. קיצור, ביקשו רב. ביקשו, פוניביס, אמרו, אני באתי לישה, מה אני אגיד לכם? לא יודע על מה אני מספר את זה. חבל על הרב שלמה. לא, הייתי מתפלל בנץ החמה. שם, על בונוס איירס, נץ החמה. מתי אני בא הביתה, איפה שנתנו לי לישון? זה 11 בלילה. ב-11 שמע כבודו, היה שיעור לבעלי בתים. בעלי בתים, גמרא, קידושין. לאט, לאט, כהנה וכהנה. בקיצור, החלטתי להקים ישיבה. שם להקים ישיבה. מי הם בני הישיבה? הבנים של המשפחות האלה. היו המון משפחות. בקיצור, אספתי את כמה בחורים שמתאימים. כשאספתי אותם, אני מספר מה שקרה. בהתחלה, כשבאתי לתת שיעור, איזה שפה אני יודע? עברית קודש. רק, זהו. והם? ספרדית. בקיצור, בהתחלה, כשהייתי מדבר, קשה להם להתרכז. מדברים ביניהם, לא, לאט, לאט, בסבלנות, שומע רבי רחמים, כן? עד שהגיע זמן שהם ביניהם מדברים בעברית, מה שאני מדבר. קיצור, בשם הגע מצב, היה זמן שהייתי צריך לחזור, לא בגללי, כמינה מה שהיה, אמרו לי, דיברו ביניהם, שמתפללים שהמטוס יתקלקל. איזה מטוס. זה שמסיע אותי, זה רצו ואיך רצו, כהנה וכהנה. כל אדם חייב לעשות. סיכומו של דבר, אתם, כל מי שנמצא כאן. למשל, היום, איפה אתם מתפללים ערבית? ערבית? בישיבה, בכל. היום בישיבה. רק בישיבה. ומתי אתם נמצאים בבית? אלו ימים. רוב האברכים בשש. בשש. לא. מה אתם מתפללים שם? בבית? לא, שם, אני מדבר נושא אחר, כאן. לא מבין מה שאני מדבר. מתי? בימי שישי שבת. או יפה, שישי שבת. למה אתם לא נותנים שיעורים? כבודו גם אני אומר, טוב, כבודו עושה. אפשר להגיד גם לך, גם תעשה את זה. לוקח אפילו חומש, אפילו פשוטים, הם יודעים. תודה רבה, כשהייתי גמור, תודה רבה. להרגיל אותם, תורה, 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 זה הכל. רבי רחמים, תעשה את זה גם כן, את הדברים האלה. טוב.
דבר שכתוב כאן, לאנשים רועי צאן, כי אנשי מקנה היו, וצאנם ובקרם וכל אשר להם הביאו, בכבוד. מה ההבדל בין צאן לבקר? צאן זה כבשים, בקר, פרות. כתוב כאן אנשים רועי צאן, מי זה הם האנשים האלה? פרשת השבוע בידר. אחים, רועי צאן. יש כאן רבינו בחיי. רבינו בחיי אומר ככה, תמצא, רוב הצדיקים, הנביאים, היו רועים, רועי צאן. מי, תגידו אתם, מי? יעקב היה רועי צאן. יעקב. משה. משה רבנו, משה רבנו, כן. דוד המלך. דוד המלך, כן. אומר, אומר רבנו בחיים על הראשון, משה, ומשה היה רועי. כי שמו אל הנביא, ידוע לכם מה שמו אל הנביא, שהיה רועי צאן. אני לא יודע. דוד המלך היה רועי צאן. והטעם, למה? כדי שיתרחקו מן הגזל ומשבועות ומשקרים, גילו עריות, שהכל באים בחברה, אבל רועי צאן, יש לי ספר, לפני הרבה מאוד שנים קניתי אותו, ספר של שירים של הרמח"ל, רבי משה חיים לתותו זכותו תגן עלינו. שירים שהיה בשומר רבי אחמי. שירים כל מיני שעל פי דגומים על זה ועל זה ועל זה ועל זה ועל זה. שהוא כתב? מה? כן. למשל, ספר מסילת ישרים. הרמח"ל היה גאון הגאונים, חכם גדול מאוד מאוד מאוד. חיבר גם שירים. אגב, כשהשם רחם עליי, השם רחם עליי, השם רחם. אתם יודעים מה היה עם הרמח"ל? חשבו שהוא היה שבתאי, נכון? רחמאל, לא כדאי להגיד את זה אפילו. רדף אותו. מי רדף אותו, רב? רק עוד מעט אני רוצה. כולם יש להם ילדים. מה? כן. חוץ ממני. כולם, כן. בקיצור, אני אמרתי את זה כמה פעמים. אני חוזר על זה. אני בדעה, מי שרוצה את האמת, אני בדעה לא לקנות בית בבניין ששם נמצא משפחה, אין להם ילדים. שומע רבי רחמים. לדעתי, גם לזכור דירה בבית של שמה אחד, אין לו ילדים, מה יש? אני עצמי יושב כאן, שניים רדפו אותי עד חורמה, ממש עד חורמה. אחד, שניהם אין להם ילדים, שניהם אין להם ילדים. אחד, הייתי מפחד לבוא הביתה, הבית שלי. הייתי לוקח אברכים מהישיבה מכאן ומשם, מלווים אותי עד הבית, כי הוא איים עליי ברצח. זה אחד. השני, היה תביעה משפטית, לא נפקא מינה. שניהם, אין להם ילדים. עכשיו תשמע, מה קרה, מה היא אשמתם עליי, למה... אני אגיד לכם מה שקרה. אני הייתי יושב בביתי, שדפיקות בדלת, חזקות, חזקות, חזקות. אני פותח את הדלת, מה אני מוצא שומע ברחמים? נשים. חבורה של נשים, לא אנשים, נשים, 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 גדולים וקטנים. עוד לא השפעת לי לדבר, אנחנו נראה לך, נפיץ אותך, נלך לנביא יעקב, נלך לישיבה, באיזה... לא הבנתי, מה אתה... לא מבין מה שאני מדבר. כן. נשים שאני לא מכיר אותן כלל, התנפלו על הביצעקות, נפיץ אותך, נראה אותך, נשים אותך בבית סוהר, טו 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 טו. שאלתי אותם שאלה קלה, מה עשיתי? אמרו לי, עשית חשפים. המשפחה שלהם, אין לו ילדים, אין לו ילדים, אז הוא אמר, אני עשית לו חשפים שלא יהיו לו ילדים. שומע לו ברחמים. אני לא יכולתי להמשיב להם כלום.
אם תשאלו, הבית שאני גר בו עכשיו, גם רדף. מי הוא? מה הוא? מה הוא? אין לו ילדים. טוב, ברוך השם, כולכם יש לכם ילדים שאני יכול לדבר, כן? חוץ ממני. טוב, אתה רווק. אני בדעה עד הסוף לא לגור בבית ששם אחד מהשכנים אין לו ילדים. מה, פה הם מפחדים שמישהו לא רואים כאלה? טוב, ישאל כוח אחרים, אז... גם זה חבר הראשון. מה אם זוג חדש? אני אגיד, אבל זה לא לשון הרע מה שלא אומר עכשיו, כי כבר יש לו ילדים. שומע? אחד, אחי, אני הצעיר. הוא סיפר לי שבהתחלת הנישואים, ידעתי את זה, אין לו ילדים. בקיצור, הוא סיפר חסיד, אני מדהים שהוא חסיד. הוא סיפר לי שכאשר שומע מישהו נולד לו בן, בשרו נעשה חידודים חידודים. ואני מדבר בחסיד. סליחו לי, כבודו יש לי עדי? כן, הרב. מה עשית? אני אסביר מה לא מתכוונתי. אני כשנולד לי בן, מי ידע את זה שנולד בן? אף אחד. וכאשר בא אליי אחד להגיד לי מזל טוב, תודה רבה. כמובן לא אמרתי את זה בבית כנסת. הצנע לחץ. ובפרט בדבר הזה חשוב מאוד מאוד, תדעו לכם, משהו חמור. ויש כאלה, מה הוא עושה? נולד לו בן, הולך לאדם שאין לו ילדים, אתה יודע, נולד לי בן. שוטה. זה שנולד לו בן שוטה גמור. הוא רם עליך, חמור. אתה מרגיז אותו, מצייר אותו. כמו הפנינה והפנינה. הדבר החמור ביותר באדם שאין לו ילדים. כאן כולם יש להם ילדים. אבל זה כמו פנינה. אין לך. נשוי. לא נשוי. זה משהו אחר. הרב, זה משהו אחר. זה כמו פנינה וחנה, נכון הרב? מה? כמו פנינה וחנה. יפה אמרת. ברעמי. יש אחד. אבל אני חושב שמספיק לדבר הזה.